היי ליאור וגל, מה נשמע? רציתי להודות לכם באופן אישי על החודשיים קורס המעולה שעברנו וחווינו. קודם כל הצורה שבה הנגשתם את כל השיעורים, רואים שהיה הרבה תכנון ומחשבה מאחורי, והבנייה של הקורס והתכנים מאוד ברורים, מאוד חדים, מאוד פרקטיים. הרבה גם באמת תודה לך גל על הצורה המהממת שבה אתה פשוט מעביר את השיעורים, למרות שזה בשעות שלנו לתוך הלילה ארוך, 3-4 שעות גם הרבה פעמים, עד 12 בלילה, הצלחת להחזיק את כולנו מרותקים. אני חושב כ-20 חבר'ה מכל מיני מקומות בעולם, חלקם גם עד באמת שעות הקטנות של הלילה בסין, וזה רק מוכיח כמה מעניין עשית את העברת הדברים וכמה פרקטיקה היה בפנים, גם השילוב של אנשי מקצוע כל פעם בכל שיעור נתון מסוים לפי התכנים שלו, ידעתם להביא אנשי מקצוע מהרמה הגבוהה ביותר שגם הכניסו את החלק שלהם לתוך זה, יצרו עניין נוסף, יכולת גם שלנו לשאול שאלות מקצועיות. בקיצור, באמת פשוט אין מילים, אני כבר רואה את איך אנחנו מיישמים את זה בשטח, בפועל, וכבר מתחיל לסגור עסקאות, מה שמוכיח שבאמת גם דבר כזה שהוא באמת מורכב, אפשר להגיע איתו רחוק ודי מהר אם מעבירים את הדברים כמו שצריך. אז באמת המון המון תודה שזכיתי להכיר אתכם, וגל, אתה באמת מנטור מיוחד מאוד, שיודע להיות קשוב לכל אחד ואחד ולצרכים שלו, ויודע לתמוך ולהיות שם באמת מכל הלב, ואת ההשראה. ואני מאחל לך וגם לך ליאור ולי ולכולנו המון המון בהצלחה. תודה רבה.